כתוב שעם ישראל היו בצרה, גלות בית ראשון, וירמיה היה הנביא, הלך לכל אחד מה... הקדוש ברוך הוא אמר לו, אתה צריך זכויות פה, בשביל להציל אותם, המצב מאוד גרוע, זה היה תקופה, יש שפיכות עמים, גילוי עריות, היה עבודה זרה, חטאים הכי חמורים שהיו, זה באותה תקופה, והקדוש ברוך הוא אמר לירמיה, לך לאבות, כאילו לך לנשמות שלהם, תגיד להם שהם יתפללו. אז כמובן הלכו ראשון, הוא שלח אותה, הקדוש ברוך הוא שלח את ירמיה לאברהם אבינו, יצחק אבינו, יעקב אבינו ומשה רבינו, ארבעת אלו. וכל אחד ניסה להכניס, אברהם אבינו אמר, יש את עשרה ניסיונות, יצחק אבינו אמר, עקדה, אבא שלי בא לשחוט אותי, ששמעתי, אמרתי לו שיחזיק אותי שלא יהיה בימום. יעקב אבינו אמר, 20 שנה הייתי בבית לבן, ככה אצל איזה אחד שניסה לרמות אותי, גידלתי שם ילדים, משה רבינו 40 שנה הנהגתי את העם, כל זה לא עזר. ואז גברת ככה, הקול שלה נשמע מרחוק, אומרת לקדוש ברוך הוא, גם אני יש לי מה להגיד. והיא מתחילה לספר את הסיפור שלה, מה היא עברה, ודווקא לה, הקדוש ברוך הוא שמע, זה פסוקים מפורשים בנביא, שהקדוש ברוך הוא אומר לה, מיני קולך מבכי, יש שכר לפעולתך, קיבלת התפילה שלה, ושבו בנים לגבולם. זה על רחל אמנו. אז אני רוצה בעיקרון לנסות להבין, שזה באמת השלכה לכל אחד מאיתנו, מה באמת... איזה מעלה הייתה בה, מה הנקודה שנתן לה כל כך הרבה כוח, כל כך הרבה כוח ביחס לגדולי העולם, אברהם אבינו, יצחק אבינו, יעקב אבינו, משה רבינו, ואף על פי כן באה רחל אמנו, והיא היחידה שמצליחה לעשות רושם בתפילה שלה. אז ניסיתי לתבונן בזה הרבה זמן, בגלל שזו שאלה מורכבת. כל מה שתגיד, נגיד לך שאולי אחד משאר אבות גם היה לו מעלה כזאת. אבל יש נקודה שחשבתי עליה רק היום. נכנסתי ככה, חשבתי, התבוננתי בזה, ואני חושב שזה מאוד מאוד אמיתי. ידוע שרחל ראתה פעם ראשונה שהייתה בת 15, את יעקב אבינו בבאר. היא הייתה צדקת מלידה. אבא שלה היה רשע. נכון, אבא שלה לבן היה רשע, סבא שלה בתואל היה רשע, אנשים שהיו עקומים. והיא ניסתה תמיד לשמור על מי שהיא ומה שהיא, ועשתה מאמצים גדולים. בגיל 15 היא רואה את יעקב אבינו, רואה את זיו השכינה על פניו, היא יודעת שזה הבן זוג שלה. אז הם מתחילים לדבר ביניהם, על שהם יודעים שהם הולכים להתחתן, אבל רחל אמנו אמרה לו, אומרת הגמרא במסכת מגילה, שאתה לא תוכל, לא תוכל להתחתן איתי. תדע לך שיש לי אחות גדולה ממני, והיא, הוא יחתן אותה לפניי. אם אתה תנסה להתחתן איתי, הוא יעשה איתך, הוא יעשה תחבולה, הוא יביא לך את אחותי לאה. אבל מה? כידוע, מסרו סימנים. אנחנו כולם מכירים את הסימנים שהם מסרו לאחד השני, ובעצם, שימו לב לפה, פרט מאוד חשוב בסיפור הזה, רחל אמנו ויעקב אבינו, שתיהם כבר ידעו שהולך להיות פה איזו תחבולה. עכשיו, 7 שנים עברו. רחל, יש לי דעות שרחל ולאה היו תאומות. 7 שנים עברו, עשו חתונה, בזמנם היו עשו חתונה ועשה לבן תחבולה בלילה, הוא לא דיבר איתה 7 שנים. עכשיו, זו ילדה שהוא הכיר אותה פעם אחת בחייו. 7 שנים עברו, וקשה להבחין בין איזה אבא תאומה לבינה. מגיע אותו לילה שהם יחד, ורחל אמנו בוחרת למסור את הסימנים לאחותה. סיפור מוכר, סיפור, כולנו מכירים את הסיפור הזה. אבל כשאנחנו לומדים את הסיפורים האלה, אנחנו צריכים לחפש נו ומה. מה היה עיקר הנקודה בכל הסיפור הזה שהפך אותה לכל כך גדולה? בעיני הקדוש ברוך הוא, שכל מה שמבקש את הקדוש ברוך הוא עונה, גם כנגד גדולי העולם. ותרנות, רחמנות, דברים מאוד חשובים. אבל רואים את זה גם אצל אחרים, אתם צודקים. ותרנות זה אולי מידה עיקרית. אבל תשמעו, לפעמים אדם בחייו מצפה לדבר הרבה זמן. ציפייה זה דבר מאוד מאוד חשוב. שאתה מצפה, אחד מהשאלות שישאלו את האדם בעולם הבא, שאנחנו נתקלים ב6 שאלות שמגיעים מעט לפתח שם. אחד מהם זה ציפית לישועה. כלומר, הקדוש ברוך הוא נתן לכל אחד מאיתנו כוח ציפייה. ציפייה זה תקווה. אתה מצפה, כל אחד יש לו. אחד מצפה להתחתן, אחד מצפה להתעשר, אחד מצפה לנכדים. כל אחד והציפיות שלו. אז אחד מהשאלות זה אם ציפית לישועה. האם באיזשהו מקום בראש שלך היה לך איזו ציפייה שהעולם ישתנה? שתיכנס לעולם חדש של גאולה בלי כל הרוע. זה אחד מהשאלות הקשות שאדם יצטרך לענות לה עליהן בעולם הבא. אבל הכוח של הציפייה, יש לה, מה כנגד הציפייה? כנגד גודל הציפייה, גודל האכזבה, נכון. אז רחל אמנו,
שבע שנים היא מחכה ליום הזה. היא הייתה מוכנה. כלומר, זה הנקודה העיקרית פה. היא ידעה מה הולך לקרות. היא ידעה שאבא שלה הולך להחליף אותה באחותה. אבל ברגע האחרון, היא עשתה 180. היא ידעה שאחותה הולכת להתבייש. אבל למה, זה בצדק לכאורה. זה רמאות. הוא לא רוצה להתחתן עם אחותה, הוא רוצה להתחתן איתה. אבל ברגע האחרון, אחרי שהיא כל השבע שנים האלו מצפה ומחכה לרגע הזה, להתחתן, להתחבר עם הבן זוג שלה, עם השורש נשמתה, ילדה בת 22, כן? מחליטה לוותר על הכל ולהפוך את כל המסלול, בשביל שהאחותה לא תתבייש. ופה אנחנו לומדים יסוד גדול. אנחנו יודעים, תמיד מדברים על הנושא של הבלימה, הבלימה. ידוע שהעולם עומד על בלימה. מה זה בלימה? שאתה בולם זה שאתה עוצר. בא לך לעשות משהו, בא לך להגיד משהו, ואתה עוצר, יש לך באותו רגעים המון כוח. אבל מה אם כבר שבע שנים בא לך לעשות דבר? כל חלום חייך זה הדבר הזה. וברגע אחד, בגלל שיש דבר יותר נכון לעשות, אתה פשוט בוחר מסלול אחר. כן, לא רוצה להיכנס בפוליטיקה בארץ, בגלל שאין לי באמת דעה, והדעה שהיא לא רלוונטית. אבל אני רק כן יכול להגיד, שלפעמים אני מכניס את עצמי לנעליים של המנהיגים. אני לא מאלו שמטיל ביקורת לא לפה ולא לפה, משתדל לכל הפחות. אבל אני אומר, פשוט להיכנס את הנעליים שהם, לנסות להבין מה קורה במקום הזה, שהם צריכים להחליט החלטות, כן לכנס, לא לכנס, ההשלכות של הדברים האלו. וכאילו, אתה שומע את השתי קולות, בעצמך אתה שומע את השתי קולות, כל אחד אומר צריך נטרל אותם כבר, ימח שמם וזכרם. כל שני אומר, מה עם השאר האנשים שנמצאים שם, מה, כמה נפסיד, וזה שתי קולות שאדם צריך לשאול את עצמו, אז יש פוש, דרייב חזק לעשות דבר, ואדם בולם, בגלל שהוא רוצה לבדוק מה באמת נכון. וזה גדולה, תדעו לכם, התכונה הזאת זה גדולה. היכולת שיש לך רצון ואנרציה לעשות דבר מסוים, כבר פיתחת והלכת ואתה לקראת דבר מסוים, ואתה אומר לעצמך שנייה, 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 אולי זה לא הדבר הנכון, ואתה מצליח לעצור ברגע האחרון, זה נותן לך כל כך הרבה כוח, כל כך הרבה כוח בשמיים, שרחל אמנו, הייתה יכולה לעצור דברים שאחרים לא הצליחו לעשות. עכשיו, באמת, ידוע שביום האחרון של חייו של יעקב אבינו, היה לו שיחה נוקפת עם בנו יוסף. הוא אמר ליוסף, אני יודע ש-56 שנה בלב שלך יש לך עליי, על זה שלא קברתי את אמא שלך, הרי ידוע שרחל אמנו, הסיפור שלה, גם אחרי שהיא חיכתה ובסוף יעקב התחתן איתה גם כן, הביא את בכלל הכרה, היא לא הצליחה להביא ילדים. עד שהקדוש ברוך הוא עשה לה נס והיה לה את יוסף, והיא רצתה שיהיה לה עוד בן, אז היא קרא לו יוסף, שהשם יוסיף לה עוד בן. באמת נולד לה עוד בן, אבל מה קרה לה בלידה? מתה בלידה של בנימין. בנימין היה אחד מארבעה צדיקים שלא חטא מעולם, וגם דרך אגב, הוא מת באותו יום שאמא שלו מתה. כלומר, היום זה גם הילולת בנימין, הצדיק. גם רחל אמנו, גם בנימין. אז הוא גם נולד... הוא גם לא היה במחירת יוסף. יפה מאוד, חזק וברוך, תודה רבה. אני רוצה להרחיב בנושא הזה. אז רחל אמנו, כל החיים, אני אסביר את זה. רחל אמנו, רחל אמנו, היא עברה חיים לא פשוטים. עד שסוף סוף היא כן התחתנה עם הזיווג שלה, כולם נכנסים להיריון והיא לא נכנסת להיריון. והיא לא מצליחה להביא ילדים, ואז היא מביאה ילד, ואז היא גם מתה בחוץ לארץ. ועל זה יוסף, כתוב שיוסף היה לו בליבו על אביו. היית בבית לחם, מה ההבדל? להכניס אותה, הכניס אותה למערת המכפלה. מה המרחק בין בית לחם לבין חברון? היה יכול להביא אותה, לגבור אותה שם. אבל כתוב שיעקב אבינו רק ביום האחרון של חייו, אמר לי יוסף, זה היה הרצון של אמא שלך. הנשמה שלה לא רצתה מנוחה. וזה רחל אמנו, היא לא רצתה מנוחה. היא ידעה שהבנים שלה, אנחנו עד היום, נהיה בגלות. ואנחנו הולכים לעבור דברים לא פשוטים. היא לא רצתה להיות המנוחה שלה. היא רצתה להיות בחוץ איתנו. בצער, בסבל, אפילו שאנחנו לפעמים גורמים את זה לעצמנו. סילוק השכינה, היא אמרה, גם אני רוצה להיות מסולקת. וזו הייתה ההחלטה של רחל אמנו, וזו גם עוד סיבה שיש לה כוח מאוד חזק. אז אני בטוח שהיום הזה, יום פטירת רחל אמנו עליה השלום, הולך להוריד המון זכויות לעם ישראל, המון שמירה לעם ישראל, אנחנו מחכים לזה, מאמינים בזה, ברוך השם. אז זכינו הערב להיות פה,
הדבר הזה. עכשיו לגבי מה שדניאל הזכיר, ככה, אז בנימין התעכבה הרבה שנים מהלידה של יוסף לבנימין, ויש סיבה לכך, אולי באותו זמן היא לא ידעה את זה, אבל שיעקב אבינו יצא מבית לבן, הוא נפגש עם מי? עם אח שלו, עשיו. וכל אחד ואחת השתחבו לעשיו. השתחבו, היה כמה מהלכים שהם רצו לעשות בגדר פיקוח נפש, החליטו להשתחוות. כל מי שהשתחבה לעשיו, היה אסור שיהיה לו, הבית המקדש יהיה בחלק שלו. אתם יודעים שהבית המקדש, הארץ ישראל התחלקה לשבטים. בית המקדש בחלק של בנימין. רק בחלק של בנימין בית המקדש הייתה יכולה להיות. כשהוא היחיד שלא השתחווה לעשיו. למה הוא לא השתחווה לעשיו? כשעדיין לא היה בעולם. לא נולד אז. כלומר, זאת אומרת שזה באמת מסר מאוד מאוד חזק. לפעמים אנחנו רואים דברים קשים. מאוד קשים שקורים בעולם, לעם ישראל, ואנחנו לא מצליחים לחבר את החלקים של הפאזל. אבל פה אנחנו רואים את הסיפורים של אבותינו, כל מי שפותח את התנ"ך, כל מי שקורא את הסיפורים של אבותינו, מעשה אבות סימן לבנים, הוא רואה שיש פה פאזל, יש פה סדר, ובאמת גם עכשיו, בימינו אנו, מי שמתבונן ורואה את כל מה שקורה, אנחנו בתוך הסיפור עדיין, אבל אנחנו נראה ישועות גדולות מכל הצעות האלו. אין כזה דבר. הרמח"ל כותב את זה בכל הספרים שלו, שכל פעם שעם ישראל בצרה, זה חבלי לידה. משהו פה צריך לצאת, משהו חדש צריך להתחדש, וזה מה שקורה עכשיו. עדיין לא יודעים בדיוק מה הולך לצאת, אבל אנחנו, בעזרת השם, עצם זה שאנחנו פה, עצם זה שאנחנו מחוברים לתורה, לקדוש ברוך הוא, משתדלים להתקדם, זה אומר שאנחנו מוכנים לשפע, מתכוננים לשפע. עכשיו, זה לגבי רחל אמנו. השיעור של היום אנחנו נתמקד בשיעור על פרשת השבוע, נתמקד באברהם אבינו, כי ידוע פרשת לך לך, זה מתחיל את הסיפור שלו. הסיפור מתחיל בשלב קצת יותר מאוחר בחייו, ננסה להסביר את זה ככה בהמשך השיעור למה זה כך, אבל... כן, כן. וצריך לדעת שהסיפור של אברהם אבינו זה סיפור מאוד מורכב, בגלל ש... ברגע שהוא נולד, הרי ידוע, אבא שלו היה יד ימינו של נמרוד. נמרוד היה מרדן הכי גדול בכל ההיסטוריה כולה. הוא כתוב לו, רש"י כותב, למה קורא לו נמרוד? שהכיר את אדונו ומרד בו. הוא היה מרדן, הוא הכיר את הקדוש ברוך הוא, היה לו גם כן את הג'קט של האדם הראשון. האדם הראשון היה לו איזה סוג של גלימה, שכל מי שהיה שם את הגלימה הזאת, כל הבעלי חיים היו הולכים איתו. תדמיינו לעצמכם עכשיו בא בן אדם, יש לו עריות איתו, דובים איתו, נמרים איתו, כולם, מה שהוא אומר להם, היית חושב שהדבר, הוא הציג את עצמו כאלוקים. הוא אמר לאנשים, אני אלוקים. ואנשים האמינו לו. וזה באמת כל הסיפור, למה הוא עשה, אנחנו נספר את הסיפור על אור כסדים, מה היה שם, אבל היה סיפור מורכב בינו לבין אברהם אבינו. אברהם אבינו הוא היה כאילו האחד הכי גרוע בעולם בשבילו. הוא בעצם... פרח את כל מה שהוא בנה. הוא מסתובב, אומר לכולם שהוא אלוקים. הגמרא אומרת שהוא גם היה אחד מהאנשים שמלך על כל הכיפה. היה תקופה שכל העולם היה בידיים שלו, נמרוד. והרם אבינו, שהוא היה עוד בבטן של אמא שלו, בגלל שאבא של תרח היה יד ימינו של נמרוד, אז היה להם פרוטקציה. הרי נמרוד ידע שצריך לבלל ילד שיפיל אותו, כמו אצל משה רבנו. אז מה הוא עשה גזרה? להרוג את כולם, להרוג את כל אישה בהיריון, לא חילק, כל אישה בהיריון להרוג. אמא של אברהם אבינו, מה היה השם שלה? אמתלאי. אמתלאי בת קרנבו. בת קרנבו, נכון. מי שיש לו בעיות בבית משפט, אומר את זה 17 פעמים, ככה יש איזו סגולה. אז 17. אז בעיות השם החבר'ה פה אין להם בעיות עם הרשויות, אנחנו בסדר. אבל אם יהיה, תתקשרו, נשלח לכם בקבוצה. כן. אז אמא של אברהם אבינו, שהייתה בהיריון, יום מן הימים, נמרוד תפס אותה, וראה שיש לה את בטן, נתן לה מכה כל כך חזקה, לא היה אכפת לה מהרוג אותה, נתן כל כך חזקה לבטן, ב-100% הייתה צריכה להפיל,
הקדוש ברוך הוא עשה נס, שלח מלאך שעטף את התינוק בפנים, את אברהם אבינו, ואז היא החליטה שהיא הולכת למערה, היא הלכה למערה, והיא שמה בעצם ילדה אותו מוקדם. והמלאך גבריאל טיפל בו בתחילת חייו. כן, אז אברהם אבינו כבר התחיל כאילוי, אבל הוא היה ילד. הוא לא היה לו את כל החלקים של הפאזל. והגמרא, מסכת סנהדרין אומרת, נדבר על כל הפרטים, אבל בעיקרון ידוע שה-20 דורות הראשונים של העולם, העולם היה בגדר תוהו ובוהו. 2000 שנה תוהו. כלומר, משהו, עד שאברהם אבינו בא, מעיני הקדוש ברוך הוא אמר, העולם הזה לא שווה לי. איכשהו בעצם מתנהל, לא שווה לי. הקושי הגדול בסיפור הזה, זה שהיו צדיקים. אברהם אבינו לא הצדיק הראשון. היה לנו את שם, בן של נוח. היה נוח עצמו גם היה צדיק. היה לנו את מתושלח, והיה לנו את חנוך. היה לנו הרבה אנשים שעשו דברים טובים. אז למה דווקא על, העולם עומד על אחד? מישהו פה יכול אולי לענות מה היה ההבדל בין אברהם אבינו לבין אלו שקדמו אותו? או, יפה מאוד, יפה מאוד, אתי, זה באמת נקודה מאוד יפה. הוא היה צריך להתחיל מאפס. זה הנקודה. הרי יש אנשים, היום בדורנו אנו, המושג דתי ולא דתי זה מאוד מבולבל. בגלל שדתי, אנחנו מסתכלים על סימנים חיצוניים. זה דתי, זה לא דתי, זה... אבל בעיקרון, בעיני הקדוש ברוך הוא, זה לא מחייב שזה ככה. יש אדם שפשוט ממשיך את מה שהוא קיבל לבית שלו. זה לא אומר שהוא באמת הגיע לאמונה אמיתית, הוא באמת חי את הקדוש ברוך הוא. הוא מבלבל את הציבור, יש הרבה כאלו, לצערנו הרב. ברוך השם, עם ישראל הרבה גם צדיקים, הרבה אנשים שמוסרים נפש, אבל אני אומר, גם יש כמות של אנשים שפשוט ממשיכים את מה שקיבלו בבית. זה כמו תרבות, כמו להבדיל אלפי הבדלות, כמו שאבא שלי אמר שהתחלתי להתחזק, הוא אמר לי, שמע, אם היית נולד מוסלמי, אז היית מוסלמי, אז מה אתה עכשיו? כאילו, כל אחד זה מה שהוא נולד. זה לא היה המקרה אצל אברהם אבינו עליו השלום. הוא בעצם עשה, הלך נגד הכל, קוראים לו אברהם העברי. למה העברי? כתוב שהוא היה יכול להיות מעבר כל העולם בצד אחד של העולם, והוא התמודד כנגד כולם. יש את המושג באנגלית, בעברית קוראים לזה לחץ חברתי. peer pressure, כולם ככה בכיוון, אז אתה רוצה להיות כמו כולם, לא רוצה להיות שונה. הניסיון הגדול שלו, זה שהוא הלך, הוא הלך בעצם נגד הכל. נגד הכל, נגד כולם, נגד אבא שלו והמשפחה שלו. ואנחנו כולם מכירים את הסיפור שהוא היה עובד. לאבא שלו היה את החנות הכי מפורסמת של פסלים. הוא היה גם מפרסם את הדרך הזאת. הוא היה מבזה את הלקוחות. אומר ללקוח, בן כמה אתה? 60? 65? הפסל הזה היום, היום יצרו אותו. אתה משתחבל לדבר הזה, מבזה את הלקוחות. ועושה בלגן בחנות, שובר פסלים, מספר סיפורים, עד שאבא שלו אמר לו, אתה שוטר את כל חיי. שלח אותו לנמרוד, שלח אותו לשותף שלו, אמר לו, תעשה משהו איתו, הוא לא, הילד מורד. אז נמרוד אמר, מה נמרוד אמר לו? אמר לו, הנה, הרי נמרוד הוא לא היה טיפש, שהוא הציג את עצמו כאליל, הוא הציג את גם כל שאר האלמנטים כאלילים. את הפסלים, את הסוג של כולם תחתיו. אז יש אש, יש מים, יש רוח. הוא אמר לאברהם אבינו, תשתחווה לאש. אז הוא אמר לאברהם אבינו, אני מעדיף להשתחוות למים, בגלל שמים מחווים את האש. סביאו לו מים. חשבתי על זה, אולי עדיף העננים, בגלל שהם מחזיקים את המים. אז הוא אמר, טוב, אז אולי תשתחווה, אז הוא אמר לו, טוב, תשתחווה לעננים. אמר לו, לא, האמת שהרוח עדיף. נמרוד קלט שהוא משחק איתו משחקים. מה הוא אמר? מה אין בעיה? ככה אתה רוצה איתי? הנתן אמר, עשה שלטים בכל העיר, אנחנו עוד 40 יום, אנחנו 40 יום בכפר כסדים, הולכים כל אחד איך לקבץ עצים, והולכים לחמם פה את התנור הכי גדול בהיסטוריה. כל אחד, 40 יום, כל אני, 150 אלף איש פלוס, הגיעו למעמד הזה. הביאו את אמתלי, את אמא של אברהם אבינו. היא אמרה לו, בני, תשתחווה. תסתכל מה קורה פה. כל העולם בא לראות אותך, הולכים להרוג אותך, עושים פה שוב של כל אחד יבוא ויסתכל. אמר לאמא שלו, זה האש הזה, אש קטנה.
יש יותר, אם אני אעשה מה שאת רוצה ממני, יהיה לי יש יותר גדולה להתמודד איתה. אז הוא עמד בשלו. טוב, נמרוד אמר לשרים, תשרפו אותו. לקחו אותו, כל מי שהתקרב לאש, נשרף, מת. לא הצליחו לזרוק אותו. מאות שרים מתו. כל אחד חשב שהוא גיבור, ניסה לזרוק אותו, בסוף הבן אדם מת, לא הצליחו להכניס אותו בכלל לכבשן. עד שבא השטן בכבודו בעצמו, והביא לנמרוד רעיון. הוא המציא את ה... איך הוא עם הסלינג שוט? אוגדקה. אוגדקה הראשונה בהיסטוריה. הוא אמר, שלחו אותו ככה. וככה עשו. זרקו אותו, כתוב... כן, לתוך כבשן האש. זה היה פתרון אחרי שכמה מאות מתו. אז הם באו, והם רצו לראות מה קורה איתו. כתוב שבאותו רגעים שהוא נכנס לכבשן האש, היה רעש גדול בשמיים. וכל המלאכים רצו להציל אותו. כולם ידעו מי זה אברהם אבינו באותו רגע, והקדוש ברוך הוא עצר אותם. אמר להם, אף אחד לא מציל אותו, אני, גם אמרת מסכת פסחים, הוא רואה רק אותי, הוא חי אין עוד מלבדו 24/7, אז גם בשבילי, אני אין עוד מלבדו איתו, אני הולך להציל אותו. ובאותו רגעים, הוא בעצם, הקדוש ברוך הוא עשה, שהוא עומד שם ומסתובב בכבשן האש, אף אחד לא יכול לגעת בו. אף אחד לא יכול לגעת בו, שום דבר לא קורה לו. עד שנמרוד אומר לו, צא משם, ניסה להוציא אותו. צא, אפשר להוציא אותו. הוא נמשר שם, בכבשן האש. עשו ביניהם כל מיני הלוך חזור, בסוף יצא, ונמרוד אמר, הוא האלוקים, לא אני. אמר, ואז כולם השתחוו אליו, אמר, אברהם אבינו, אני לא האלוקים. והוא ניסה ככה הרבה זמן להשפיע על אנשים שם בחרן, אור כשדים, עד שהקדוש ברוך הוא אמר לו, אנשים פה, הטבע שלהם לא טוב. לפעמים אתה נמצא במקום עם אנשים, אתה מנסה להשפיע עליהם טוב, אבל הטבע שלהם מקולקל, אתה לא יכול. אמר לי איזה יהודי יקר שהיה מגיע לשיעורים, הוא היה פעם יוצא עם בחורה לא יהודיה, הוא אמר שהוא בתקופה מסוימת הרגיש שהוא לא גדל לבית דתי או משהו, לא מסורתי, הוא אמר שבתקופה מסוימת הוא הרגיש שאין הבדל כל כך, עד שמה? הוא אמר, פעם אחד ישבתי עם משפחה שלה, התחלנו לשתות. הוא אמר, ולא יודע, פתאום נחת עליי איזה משהו, איזה תחושה עם ההורים שלה, עם הזה, עם המשפחה שלהם, שתינו בירות, והם היו שיקורים, ואז הבנתי שאני לא, זה לא אני. זה לא אני, זה רחוק מאוד ממני, ואני לא רוצה שאנשים האלה יהיו הסבים והסבתות של הילדים שלי. הוא סיפר את הסיפור הזה, בחור, לא יספר את השם שלו. תרבות, אבל אני אומר, אבל אז הוא הבין שהטבע שלהם זה לא הטבע שלו. הקדוש ברוך הוא נותן לנו להבין את זה לפעמים. לפעמים אנחנו מתקרבים מאוד, הקדוש ברוך הוא פתאום שם אותך במצב. אני יכול להגיד לכם גם על עצמי, שבתור, לפני שהתחזקתי בעולם המוזיקה, הרבה חברים טובים שלי היו טורקים דווקא. הם היו גם בעולם המוזיקה, טורקים בניו יורק, בעולם של המוזיקה. חברים הכי טובים שלי טורקים, ואני גם הרגשתי שכאילו... כאילו, כמו אחים, עד שהייתי איתם כמה מצבים שראיתי שזה לא בדיוק, זה לא... אין את הסימני היהדות. מה הם יעשה סימני יהדות? כתוב על יהודי שהוא גבר. מה זה גבר? תזכירו לי גבר, זה ג' גומל חסדים, אוהב לעשות טוב. ב' שונטייה לביישנות, ר' רחמנות. הוא לא, גם אם על האויב שלו לא קל לו להתאכזר. זה יהודי. זה גבר אמיתי, זה היהודי. או שזה לא נמצא במקומות אחרים, שאתה בשטחיות, זה מרגיש אותו דבר. בקיצור, אברהם אבינו עובר מה שעבר, באיזושהי תקופה, אני רוצה קצת לחזור אחורה. הכוח, הרי בוא נשים לב מה היו הטענות שלו לנמרוד. מה הוא אמר לנמרוד? הוא אמר, תשמע, אתה אומר לי אש, אני אומר לך מים. אתה אומר לי מים, אני אומר לך רוע. אתה אומר לך כעננים. כך הוא השתמש באותו כלי שהוא השתמש להכיר את הקדוש ברוך הוא. הרי שהוא היה צעיר, לא היה לו שום מושג מזה הקדוש ברוך הוא, וזה מה שעשה אותו אחר מכל השאר. הוא לא ידע מזה הקדוש ברוך הוא, אבל הוא חיפש את האמת. וזה הנקודה. הנקודה שהופכת את אברהם אבינו לאדם כל כך מיוחד, זה ההתבוננות וחיפוש האמת. בגלל שהאנשים, כולנו, אין מה לדבר, מעדיפים להיות המקום הנוח שלנו. לחפש את האמת זה לקחת זמן ולהשקיע ולוודות. מה? אני מסתכל על העולם. האם אני באמת מאמין שזה מפץ גדול אחד, יצר את הכל, את כולם, את כל המורכבות של העולם ואת הבריאה, וככה זה מסתבר לי, זה בא לי, תתחיל לפתוח מקורות. האם אני מאמין שהיהדות זה סתם איזה אחד קם
מחר לנו איזה ספר וזרמנו איתו 2000 שנה כבר פלוס, בית המקדש יש שם איזה, שואל את עצמו את כל השאלות, עוד שאלה ועוד שאלה ועוד שאלה, ואז הוא נכנס לשאלות עד שהוא מגיע לאמת. והפלא שכתוב במדרש, שאברהם אבינו לא הגיע לאמת. האמת שזה כתוב בספר שלו, בספר יצירה. מיוחס לאברהם אבינו, כתוב שהוא לא הצליח להגיע לאמת. אבל בגלל שהוא חיפש בלי מנוחה עשרות שנים, הקדוש ברוך הוא התגלה אליו. כן, הקדוש ברוך הוא התגלה אליו, בגלל שהוא לא הפסיק לחפש. הוא אומר, הנה, עשית מספיק השתדלות, יגעת, מצאת. לא, יגעת, חיפשת, יש לך הבטחה. אם יבוא לך אדם, יגיד לך, יגעתי ולא מצאתי, מה אומרת הגמרא? אל תאמין לו, למה? אם הוא לא מצא, כנראה שהוא לא יגע. יש לנו הבטחה, דברים ברורים. יגעת, מצאת, תאמין. אז אברהם אבינו חיפש וחיפש והשתדל. עכשיו, בגיל 40, אחרי שנים של חיפוש, הקדוש ברוך הוא התגלה אליו. בגיל 56 רק, הוא הגיע לישיבת, סליחה, 52, לישיבת, מה? לישיבת שם ועבר. שם ועבר הם היו צדיקים הנסתרים שבדור. הם היו שתיים שידעו את כל הסודות, אבל הם התחבאו, ידעו תורה. אבל התחבאו, הם לא הלכו נגד העולם, לא עשו מלחמות השם. הוא הלך ללמוד אצלהם. זה היה, דרך אגב, שאברהם אבינו היה בן 52, זה 2000 שנה לבריאת העולם. זה מה שהמשנה ממשיכה ואומרת, 2000 ראשונות, תוהו ובוהו, 2000 אחר מכן, זה ימים של התורה, ו-2000 הסופיות זה ימות המשיח, שאנחנו נקרא את הסוף של התקופה הזאת, ככה המשנה אומרת. אז זאת אומרת שאברהם אבינו היה כאילו תחילת התורה, אבל פה אני רוצה להיכנס פה לנקודה מאוד מאוד רלוונטית לכל אחד מאיתנו. משום מה, התורה אומרת לנו שכל מה שהיה לפני כן זה בגדר תוהו ובוהו. מה זה תוהו ובוהו? זה בעצם שהקדוש ברוך הוא אומר, כל זה לא שווה לי. בראתי עולם, בראתי בעולם הזה, רק היום ככה בדקתי כמה, הייתי צריך לבדוק כמה דברים על בעלי חיים, על זבובים, על זה, אתה אומר, כמה סוגי זבובים יש בעולם, כמה סוגי פרחים, כמה סוגי ציפורים. אתה אומר, למה ברור, למה? אדם שמאמין בקדוש ברוך הוא, מאמין ברור העולם, שואל, למה בכלל צריך את כל זה? למה צריך את כל המורכבות הזאת? רק בתוך האדם עצמו, רק בתוך גוף האדם, לא ניכנס לנפש, לפסיכולוגיה. למה צריך בריאה כל כך מורכבת? אז הדגש זה שאברהם אבינו זכה להפנים את הכל, לחבר את הכל, לחבר את כל הפאזל, דרש וחיפש וחקר, ואז מה? אז השתמש בזה ללחם ברע. הוא היה הראשון שעשה את זה. ואז כבר העולם לא מוגדר כתוהו ובוהו. ומה שהכי מעניין זה שהמדרש אומר שהעולם נברא, העולם, המלאך של העולם, אמר לקדוש ברוך הוא, אני לא יציב, אני לא יכול להישאר ככה. אמר לו, אל תדאג, תחזיק חזק, יש לי אחד. וזה מה שכתוב בפסוק, שאנחנו קוראים את זה, אני לא שמתם לב, לא יודע אם שמתם לב, אבל בפריאת העולם כתוב, אלה תולדות שמיים בארץ בהבראם. בראשית כתוב את זה, בהבראם, אותו אותיות, אברהם. להגיד לנו שהעולם נברא ועמד על כתפיים של בן אדם אחד. כן, הוא בעצם הראשון, וממנו מתחיל הכל. הוא יסוד עולם. אז זהו, זה הנקודה. זה פה נקודה מאוד מאוד חשובה, בגלל שבעצם מבחינת התורה, כל עוד שאין לך חיפוש אמת ורצון ללחם ברע, מבחינת הקדוש ברוך הוא, החיים שלך זה תוהו ובוהו. כל עוד שאתה לא מחפש את האמת ועוקר את הרע, זה תוהו ובוהו. הקדוש ברוך הוא אמר, עולם 2000 שנה תוהו ובוהו. למה? בגלל שאף אחד לא מחפש את האמת ואף אחד לא נלחם ברע. בא בן אדם אחד, עשה את שתי את הדברים האלו. ולכן אנחנו פה מקבלים הגדרה מאוד ברורה למה בורא עולם רוצה מכל אחד מאיתנו. כל אחד במקום שלו. חיפוש האמת ומלחמה נגד הרע. עכשיו, עיקר כתוב על החפץ חיים, שהוא גם כן יצא לקרב רציני כנגד הרע בעולם, הוא ניסה להפוך את העולם, וכתוב שהוא התחיל ככה, הוא אמר קודם כל, אני אשנה את העולם. אמרו לו, טוב, אתה צעיר, תרגע, קודם כל תתמקד, אתה יודע, בקטן. אז אמר, טוב, אני אעשה רק את אירופה. אחר כך אמר, אני אעשה רק את העיר שלי, רק את רדין, רק את השכונה שלי. ואז למסקנה, מה הוא הגיע למסקנה? אני אשנה רק את עצמי. בגלל שהעיקר המלחמה נגד הרע זה בתוך האדם עצמו. כשאתה מנצח את הרע שלך, אתה בעצם מנצח את הרע שבעולם. זה דבר פלא.
אבל אם תגיד, קחו לזה קרמה, תקחו לזה מה שאתה לא רוצה לקרוא לזה, שאתה מנצח את הרע שבקרבך, אתה נותן לאחרים כוח לנצח את הרע שבהם. יהודים וגם לא יהודים. הגמרא אומרת, מביא את הפסוק, צדיק יסוד עולם. מה זה יסוד עולם? מה זה יסוד? יסוד זה אומר שהעולם עומד על הכתפיים שלו. ויש, על הפירוש המשניות לרמב״ם, יש דברים מאוד קשים שם. קשה להבין אותם גם כן. אבל הרמב״ם כותב וטוען שהקדוש ברוך הוא בעצם ברא את כל העולם בשביל יחידי סגולה. כלומר, הקדוש ברוך הוא בתכלס אין לו יותר מדי אינטרסט ב-99.9% מהאנשים ומה שהם עושים. אתם יודעים למה? בגלל שגם להם אין אינטרסט מה שהוא, אם הוא קיים או לא, ומה שהוא, הם לא חושבים אפילו פעם או פעמיים על מי ברא אותי, למה אני פה, מה המשמעות שלי, מה אני יכול לתת למערכת. לא, אולי הגזמתי קצת המספר, אבל יש הרבה אנשים שהם באוטופיילט מיום הראשון עד יום האחרון. ככה, עד יום אוטופיילט, עבודה, אכילה, בילויים, הכנסות, השקעות, עוד בית, עוד זה. גם משפחה, בדרך אגב, אברהם אבינו בעצם, אחד מהדברים שהוא היה מוגדר כצדיק גדול, זה בגלל שהוא היה מוכן לוותר על משפחה שלו לא פעם ולא פעמיים. שהוא היה בלך לך, עזב את אבא שלו, תרח. אחר כך, את הבן הבכור שלו, שהוא אהב אהבת נפש, וחבל שאהב אותו, אבל אהב אותו את ישמעאל, זרק אותו. יצחק אבינו... איך הוא לא הרג אותו? מה? איך הוא לא הרג אותו, אה? הוא היה יכול למות, כתוב, הוא כמעט מת. בשיחים, אמא שלו, תדעו לכם שהגר, אמא של, היא הייתה בת של פרעה, לא היה לה רחמנות. היא זרקה, שהבן שלה יקרת מוות, מה היא עשתה? זרקה אותו לשיחים, התרחקה ממנו. לא עשתה להיות קרובה אליו פיזית. כן, זה היה, אכזריות זה בתוך הדם שלהם. בתורה כתוב את זה. בתורה כתוב מפורש, שחור על גבי לבן, שישמעאל פרא אדם, שאימא שלו אגר, שהוא היה לקראת מוות, זרקה אותו לשיחים, נתה לו למות שם, והקדוש ברוך הוא שמע את התפילות שלו, לכן כתוב ישמעאל, שהקדוש ברוך הוא שמע את התפילות שלו, גם השם שלו זה שם בעייתי, השם שלו זה לא שם לא טוב, שם טוב, זה שם טוב, ישמעאל זה שם טוב. להם זה טוב. לא, אני אומר, שם, גם לנו זה טוב. היו מלא תנאים בגמרא, היה רבי ישמעאל, רבי ישמעאל על ימין ועל שמאל, היה כהן, היו גדולים, ישמעאל זה לא, עשיו זה שם לא טוב, נמרוד זה שם לא טוב. ישמעאל הוא דמות בעייתית מאוד, הוא תמיד היה ויהיה דמות בעייתית לעם ישראל. גם כתוב שבסוף חייו הוא עשה תשובה. הוא דמות מאוד בעייתית. וגם בזוהר כתוב שיש להם זכויות לארץ. אמרתי לכם את זה, בזוהר כתוב שבפרשה שלנו, אברהם אבינו עשה לו ברית מילה, וכל ערבי שעושה ברית מילה, הוא מקבל זכות לארץ. הרי מה? לא, זה מה כתוב. עכשיו, זה לא... מות של היהודים. ואני גם... בגלל זה, הרבה מועלים בארץ מקפידים מאוד מאוד מאוד, לא משנה כמה כסף תשלמו להם, לא למול הערבים. לא אכפת להם. מה? מה? כן. ואף על פי כן. ואף על פי כן. ואף על פי כן. ואני אגיד לכם את האמת, הסיבה... אני לא מתחרט, אבל היו, אני אגיד לכם דבר אחד, שאני למדתי מילה, למדתי את זה כמה פעמים, ואף על פי כן, אני לא צריך לסתור, אף אחד לא ייתן לך להתאמן על ידים שלהם חוץ מערבים. זה האמת. אז כל החברים שלי היו מתאמנים על ערבים. אני אמרתי, יש זוהר, לא ייתן להם זכות בארץ. למה הרבנים צריכים לעשות כאילו את הברית מילה? זה לא רופא יכול לעשות להם את זה? למה כאילו? הם רוצים לחסוך כסף, לא יודע מה, הם עושים את זה. זה עולה... יש מהלך כזה, אתה משלם לבן אדם להמציא איזה 800 שקל, והוא מביא איתך איזה מישהו מומחה, והם משלים איזה 800 שקל, ואז אתה מקבל ערבי למול אותו. ככה זה עוד, זה באמת ביזנס, והרבה עושים את זה. רוב המועלים המומחים עשו את זה. פדיחה? מה? שמע רבה מה זה סיפור שעשו להם פדיחה? יכול להיות, לא יודע, אני לא שמעתי. אבל... טוב, אז בואו נחזור למה שהתחלנו לדבר בעיקרון, אז ככה. זה ישמעאל, יצחק. הרבה אנשים לא יודעים מה היה הניסיון האחרון של אברהם אבינו. מי שיענה טוב... מה שם אשתו שם אבטלה? הניסיון האחרון של יצחק אברהם אבינו היה ככה, אנחנו כולם חושבים שזה עקדה, מספר עשירי, אבל מה שלא יודעים זה שאברהם אבינו חזר מהעקדה, אמרו לו מה קרה, אמרו לו בא השטן, אמר, בא השטן ואמר לאשתך שהלכת לרצוח את הבן שלך
והיה לה התקפת לב והיא מתה. הוא היה צריך לחיות, הוא היה צריך לחיות עם זה עד גיל שהוא מת בגיל 175, עם מחשבה שאשתו מתה בגללו. והניסיון זה היה לא לחשוב ככה. לא לתת למחשבה כזאת להיכנס לו לראש. כשאנחנו מדברים... אחרי הקדה. אחרי הקדה. אחרי הקדה, אחרי הקדה זה קרה. וזה באמת פותח לנו את העיניים, בגלל שאנחנו מדברים על אברהם אבינו המאמין, הרי ידוע שהוא עמוד האמונה שלנו. אמונה זה אברהם אבינו, חסד ואמונה. האמונה שלו זה בעצם, תבינו מה ההבדל בינינו לבינו. לא משנה, כל אחד פה יש לו את המקום שהוא עומד באמונה שלו, וכל אחד יש לו את הדברים שיש לו יותר אמונה, דברים שיש לו פחות אמונה, אבל... רובנו ככולנו, האמונה שלנו היא עוצרת אותנו מלעשות דברים לא נכונים. כלומר, האמונה שלנו היא בעצם, היא לא עוזרת לנו להתגבר על מחשבות בדווקא. הגדולה של אברהם אבינו זה שלעולם לא נכנסו לו פיקפוקים על הקדוש ברוך הוא. תשמעו איזה דבר. בניסיון שלך לך, היה צריך לעזוב את עיראק, הלך רגלי, הלך עם גמלים לארץ ישראל. אמר לו הקדוש ברוך הוא, הולך לשם, אני אעשה לך גוי גדול. הרי בדרך אגב, במשפט הזה, לך לך, זה מסר עצום לכולנו תמיד. בגלל שהמילה לך לא קשורה. לך. מה זה לך? מה זה לך? רש"י כותב, לטובתך. בגלל שכל מה שאתה כביכול עושה למען הקדוש ברוך הוא, בסוף היום, מי ירוויח מזה? רק אתה. פה ושם. אבל זה לא רואים את זה ככה, זה הניסיון. ואומר לו לארץ, אומר לו, הוא לא אפילו הראה לו לאיפה הוא ילך. הוא אומר לו, תעזוב, תעזוב את הבית שלך, את התרבות שלך, את המשפחה שלך, כל מה שהתחלת, ובאותה תקופה, זה היה אחרי הנס של אור כסדים. אנשים כיבדו אותו מאוד, והוא עזב את הכל, עשה ריסטארט. זה מאוד מאוד קשה, זה היה ניסיון מאוד קשה. וכתוב שבאותו אותו תקופה בעצם הוא הגיע, שהקדוש ברוך הוא לא אמר לו לאיפה הוא הולך בכלל. ולמה? מה הסיבה לכך? בגלל שכשאתה הולך, בלי לדעת, על כל צעד אתה נוטל שכר. כי לפעמים אתה רוצה לעשות שינויים בחיים שלך, ואתה מחכה לקבל סימן, תן לי סימן, איפה מתקדמים, מה עושים? אבל כל רגע שאתה לא יודע, ואתה ממשיך לפעול מתוך אמונה, אתה מקבל נקודות עם הקדוש ברוך הוא שכר, על עצם זה שאתה מאמין בו. עצם שאתה הולך איתו ואתה לא שואל שאלות. אז הקדוש ברוך הוא רצה לעשות את זה לאברהם אבינו, הוא רצה לתת לו מצב שהוא כל צעד יקבל שכר. הוא הגיע לארץ ישראל, ומה קרה שהוא הגיע? כל העולם יש אוכל. ארץ ישראל, המקום שהוא הגיע אליו, רעב. רעב עד מוות. אין לו מה לאכול. התחיל ללכת בדרך למצרים. בדרך הוא שם לב, שמה? שאשתו, הגמרא אומרת ששרה אימנו הייתה עושה את שאר הנשים בעולם כקופות. ממש ככה. אפילו שאדם צריך להגיש ככה כלפי אשתו, שכל אישה אחרת, אבל הגמרא אומרת מפורש, שבאמת היופי של שרה אימנו, כל אישה כנגדה היה כקופה. ככה כזה שהייתה אישה מאוד מאוד יפה, אחת מארבעה יפות בכל ההיסטוריה, והוא הולך עכשיו למקום ערוות הארץ, מקום מלא בזימה. אז מה הוא עשה? שם אותה בתוך טבע, השביע אותה. אז הוא שם אותה בתוך טבע, אז זה שלו קובע מכס, אומר לו, מה יש לך? אומר לו, יש לי פה סחורה וזה. טוב, תביא מיסים. אז הוא אומר לו, כך. אמר, לא, תפתח את הקופסה, תראה מה, הוא אמר, לא, אתה יודע, אולי יש לך שם זהב, תן לי יותר מיסים, תן עוד מיסים. אמר, אולי יש לך שם יהלומים, תן לי יותר. נותן לו, רק אל תפתח את הקופסה, תן לך מה שאתה רוצה, נתן לו. אז הוא התחיל לחשוד, פתחו את הקופסה, התחילו ככה, ראו, אישה כל כך יפה יוצאת משם. אמרו, מה זה, מי זה האישה הזאת? התחילו ביניהם, הלוך, חזור, מי ייקח אותה? עד שפרו אמר, זאתי שלי. עכשיו, אברהם אבינו כבר אמר לו, תגיד שאחותי, תגידי שאת אחותי, זה תימא גדול. למה הוא לא פחד עליה? הרי הוא לא, כבשן האש כבר היה, הוא כבר קבץ את כבשן האש. תכלס בינינו, נמרוד, מי שלומד בתוך הדברים, רואה שנמרוד היה הרבה יותר חזק מפרו. אז למה עם פרו אתה מפחד ומנמרוד, אתה לא, ואתה שולח את אשתך, אחותי. קצת קשה להבין. אבל כתוב שבדרך לשם, הוא ראה מלאך שנדבק לשרה אימנו. הוא ידע שיש לה שמירה ברמה מטורפת. הוא לא פחד עליה. אז לכן הוא עשה את כל הקומבינה הזאת. היה לו אמונה, וזה הגדולה שלו. שעכשיו, שימו את עצמכם בנעליים שלו. בא בורא עולם, אומר לך, תעזוב.
עזוב את הכל, אתה מבוגר, אתה עזוב את כל משפחה שלך, את אבא שלך, את הכל, לך לארץ ישראל, לך תתחיל התחלה חדשה, לאיפה, תלך. והוא לא, באמת הוא לא ידע לאיפה הוא הולך. אמר לו, תלך, ושהוא הלך, המדרש כותב שהוא חשב אולי פה, אמר לו, לא, זה לא בשבילי. הוא ראה אנשים משתובבים, עושים שטויות, אמר לו, לא, הלוואי שזה לא היה מקום. עד שהוא הגיע לארץ ישראל, ותדעו, דבר מאוד, מאוד מעניין, שמתי לב לזה היום, המדרש כותב שהוא הגיע לארץ ישראל, הוא אמר, הלוואי שזה היה מקום. אתם יודעים למה? הוא ראה שם אנשים חרוצים. כלומר, אברהם אבינו היה לו ערך גדול לחריצות. וזאת אומרת שלקדוש ברוך הוא יש לו ערך עליון לחריצות. צריך לדעת את זה. זה בגדר דרך ארץ קדמה לתורה. אדם לא יכול להיות עצלן. צריך לדעת את זה. אנשים חושבים שלהיות מחובר לקדוש ברוך הוא, זה רק לשים תפילין או זה, זו. לפני הכל זה להיות אדם חרוץ, אדם מסודר. זה דרך ארץ קדמה לתורה, זה אדם מנומס. כל הדברים האלו זה בגדר דרך ארץ. אברהם אבינו ראה את החריצות של האנשים, אמר, הלוואי שזה יהיה המקום. הלוואי שזה יהיה המקום, שבאמת הקדוש ברוך הוא אמר לו, זה המקום. ואז הוא מגיע, אין לו מה לאכול, הולך למצרים, חוטפים לו את אשתו. מה הייתם חושבים באותו רגע? מה אדם היה חושב? אני באתי עכשיו מעיראק, מארץ ישראל, חטפו לי את אשתי, אין לי מה לאכול. אבל הגדולה שלו, שלא פיקפק אפילו לרגע. לא אפילו חשב, למה זה קורה לי, איך הוא עושה לי את זה. אבל תדעו לכם דבר מטורף. פרו, עכשיו אברהם אבינו קיבל את אליעזר יד ימינו, שהוא היה, נמרוד נתן אותו אחרי סיפור עם כבשן האש. פה מי הוא קיבל? אחרי הסיפור הזה, הגר. הרי הגר הייתה הבת של פרו. הוא אמר לה, תלכי איתם. הם, תורה מזה, אנשים האלה. הרי באותו לילה שפרו לקח את שרה ממנו, אז כתוב שהיא פחדה והתפללה, זה היה ליל פסח. לקדוש ברוך הוא, איך שמת אותי במצב הזה? והוא נתן לה מלאך להתגלות אליה, והמלאך היה לו מקל. עכשיו, אני לא יודע מה זה מקל של מלאך, אבל הוא אמר לה, מלאך, כל פעם שתגידי לי, אני פרק אותו, והכל מכה, זה היה לכל, זה היה לא רק לו, זה היה לכל בני ביתו, כל מכה. עד שהוא בא, בכה, לעבר מהם, תקח אותה, לא, קח אותה, קח את כל הרכוש, קח את הבת שלי אפילו, שתהיה שפחה שלכם, מביא לו את הכל. זה, אחר כך, זה עם אבי מלך. אז יש עוד סיפור שקרה לשרה ממנו עוד פעם, המשך עוד כמה פרשיות קדימה. אבל שם אברהם אבינו היה כבר מוכן לזה. אז פה, תשמעו מה היה. אז הוא עכשיו יוצא מהכל. עכשיו, זה דבר שאולי אני גם צריך להוציא אותו מהסרטון, אבל הוא גם כתוב, אני אגיד אותו. אם לא היה ישמעאל, לא היה יצחק. קשה לשמוע את זה, אבל... איך? איך? יש פורנו. קודם כל, אז בעצם אברהם אבינו יוצא ממצרים, עשיר מופלג. פרעה הביא לו מלא, מלא, מלא כסף, וגם הביא לו שטר על ארץ גושן. איפה זה גושן? אתם יודעים איפה זה גושן? כשעם ישראל היו במצרים, הם היו, הסיבה שהמצרים לא נגעו בנשים שלנו, זה בגלל שהם גרו בכלל בכפר, בגושן, לא בשאר המקומות. זה היה שלנו עוד מדור של אברהם אבינו, מאותו מעשה, מאותו לילה, וגם יצא עם הבת של פרעה, עם הגר. עכשיו, שרה אמנו, היא הייתה הכרה. היא לא הייתה יכולה להביא ילדים, אבל היא ידעה שהיא רוצה נס מעל הטבע. אישה בלי רחם, לא אוכל להביא ילדים, לא משנה מה שלא יהיה. נכון? אין כזה דבר. אין לה רחם. אז היא רצה נס מעל הטבע. אז מה היא עשתה? תראו איזה ספורנו מטורף. ספורנו כותב שיש כמו רב מסכת מגילה, אומר שאסתר המלכה, אחש וראש רצה לדעת מי היא, מה הסיפור שלה. והיא לא הגידה את מולדתה, היא לא רוצה להגיד איפה היא באה, אז מה הוא עשה? הוא הביא נשים אחרות, הוא עשה כאילו שאו, את לא רוצה להגיד לי מאיפה את? אז הוא רוצה לגרום לה קנאה. הגמרא שם מלמד אותנו שהקנאה הכי חמורה בעולם זה קנאה בין נשים. בפרט שזה על גבר. אם האישה מרגישה שכאילו מישהו בא לטריטוריה של הגבר שלה, זה הקנאה הכי חמורה שבעולם. אז שרה אמנו ניסתה להכניס עצמה למצב ניסיון של קנאה. היא אמרה לאברהם אבינו, קח את האישה הזאת, לא לשפחה, אלא, כך אומר הטור, לאשתך. ותביא איתה ילד. תביא איתה ילד. וזה ככה, אז היא נכנסת... היא רצתה יותר צער. היא רצתה את הניסיון הזה, אבל האמת שהיא הקפידה, בילד הראשון היה לה הפלה. ישמעאל לא הילד הראשון בתוך הגר. אבל בזכות שהיא התגברה על הדבר הזה, אז היא זכתה ליצחק, ככה כתוב, זה דבר פלא. זאת אומרת שהכניסה את עצמה למצב שהיא צריך לפעול לגמרי מעל הטבע. שהיא צריך עכשיו לראות אישה אחרת בתוך ביתה, עם בעלה, מביאה ילד שהיא לא יכולה להביא ילד.
ולא לקנות, כמה שאפשר כמובן, ובזכות זה היא זכתה ביצחק. זה קצת קשה, אני אומר לכם, כל הסוגיה של ישמעאל ויצחק, יצחק וישמעאל, סוגיה מאוד מורכבת, מאוד רלוונטית לימינו אנו, רוב הדברים אפשר לומר אותם ברבים, מאף שזה מורכב ומסובך. אבל הסרט תסתיים וכל החלקים של הפאזל יהיו מסודרים. עשיו זה עוד סוגיה, אבל יש מושג, הייתי אמיץ לכם לשמוע שיעורים על מלחמת גוג ומגוג ועל על התקופה הזאת. אברהם תמיד דאג ותמיד הלך לדעת משהו משמיים בזמן שחשוב לגש אותו. כן, אפילו שהוא זרק אותו מהבית, הוא תמיד בא לשאול אותו על מי הוא נשוי וזה. כן, שוב פעם, אז זה עוד נקודה אחת או שתיים נגיד בשיעור. אז בעיקרון, נמרוד, כמו שהתחלנו לומר, הוא היה המרדן הכי גדול. והקדוש ברוך הוא שלח לו מידה כנגד מידה, את המרדן הכי גדול. אמר לו, קדוש ברוך הוא, אתה רוצה למרוד בי? אני אשלח לך בן אדם שימרוד בך. זה הפיל אותו. זה כמו פוליטיקאי, להבדיל שהיה פה, אם ברגע אחד בא איזה בן אדם אחד, הוא הופך אותו לכלום. האנשים כבר לא כיבדו אותו, הוא כבר ירד, עד שהוא כבר שינה את השם שלו, לאמרפל. ידוע, המלחמה הראשונה בהיסטוריה זה 4 מלכים כנגד 5 מלכים. זו התקופה שעבר מבינו הגיע, הוא הלך עם אשתו ועם האחיין שלו לוט. ולוט, הזוהר מדבר על הקשר שלו עם לוט, ושבעצם הוא היה צריך לשנות אותו, אבל הוא לא הצליח. לוט, הוא קנה, לקח רק דבר אחד מעבר מבינו, שזה הכנסת אורחים. הוא היה יכול להכניס אורחים במשירות נפש גמורה, כמו שנראה בפרשיות שהוא היה מוכן למסור את הבנות שלו, שלא ייקחו את האורח. אבל הוא היה עדיין מקולקל. כלומר, אתה יכול לעשות העתק הדבק על הנהגה טובה, אבל אם אתה לא משתנה, אז אתה מקולקל. אתה מבין, זה דבר פלא. ככה לא תהיה. לא תהיה, עשה העתק הדבק. אני הכנסת אורחים ככה וככה וככה. גם דרך אגב, הערבים, גם יש להם את הכנסת אורחים. רואים בפועל כמה קלקול יש שם. דרך אגב, הזוהר כותב שאברהם אבינו היה לו הוא היה יסוד החסד בקבלה, והחסד, ובעצם כשהוא הוליד את ישמעאל, ישמעאל לקח את החסד המקולקל. ככה, וזה פלא. קבלה אומרת שישמעאל זה חסד, אבל זה חסד מקולקל. אז אני אומר, היום מאוד קל להבין מה הכוונה של הדברים האלו, שהם כאילו מכניסים אורחים, עושים כל מיני דברים כאילו שהם טובים, אבל בפועל הכל רקוב בפנים, הכל מקולקל בפנים. זה זוהר מפורש, זה דבר פלא. אז בקיצור, אז לוט, הוא לא... כבוד, זה מה שחשוב לנו, כבוד. הכבוד, וזה ברגע... זה ברגע שמגיע ניסיון, הם לא עומדים בזה. ברגע שיש להם איזה דחף. אנחנו, עם ישראל, החלק גדול מהעבודה שלנו, זה נדבר בפרשיות הבאות על יצחק אבינו, גבורות. גבורה זה הכוח ללחם בדחפים. אתה מבין? התורה, לדוגמה, מדברת, זה דברים קשים, אני לא יכול לדבר יותר מדי, אבל התורה מדברת על דברים כאלה בשעת מלחמה. מה זה אשת יפה תואר, בדרך אגב? מדבר על אדם שיצא למלחמה ויש לו דחפים. הוא ראה אישה יפה מאוד, והוא במלחמה עכשיו, וההורמונים שלו וכל הטסטוסטרון. התורה אומרת לך מה עושים. אתה לא יכול להתגבר על עצמך. בסדר, אז תיקח אותה ותגייר אותה, ואחרי 30 יום תהיה איתה. התורה כביכול נתן לך כלים גם במצבים האלו. גם במצבים האזויים האלו, אבל אין להם כוח להתמודד עם הדחפים שלהם, ימח שמם וזכרם. זה ידוע, אבל בקיצור, אז לוט, הבעיה איתו זה שהוא היה גזלן. הוא היה גזלן מתוחכם. שתיהם היו רועי צאן, והאנשים שלו היו נותנים לבהמות שלהם לאכול בשדות של אחרים. אברהם אבינו אמר להם, תעצרו, זה גזל. אז אמרו לו, לא, אתה בעצם, הקדוש ברוך הוא נתן לך ולזרח את כל העולם. אין לך ילדים, זה האחיין שלך, הוא יירש את הכל, אז בסוף הכל שלנו. כאילו באו בהתחכמות. ברגע שאברהם אבינו ראה את ההתחכמות הזאת, הוא אמר, לא רוצה אותם. זה פלא, בגלל שכל הסיפור של אברהם אבינו זה לקרב אנשים, ולזכות אותם, ולהשפיע עליהם. פה הוא זורק את האחיין שלו, הוא אומר לו, צא מפה. כשהוא יודע שהוא ברגע שאתה בעצם לא רק מקולקל, אבל אתה מצדיק את הדברים, אתה בונה לעצמך מהלך שכלי, על למה הקלקול, הרע זה טוב, זה כבר נרחיק מאדם כזה, זה כבר עבר כל גבול.
אין חזור לדבר הזה, הוא מצדיק, וזה הבעיה הגדולה בסדום ועמורה, שהם עשו חוקים, כביכול, שאם אתה מכניס אורחים, לכן גם הם באו להרוג את, את לוט, כשהוא הכניס אורחים, היה להם חוק שאתה לא יכול להכניס אורחים, מאיפה זה נבע? זה שיעור שלם, באיפה, איך אפשר בכלל להגיע לאידיאולוגיה כזאת, שלהכניס אורחים זה דבר שחייב עליו מוות. מאיפה בכלל מתחיל צורת חשיבה כזאת, הם שמו אותו גם כשופט, הוא היה שופט איתם, אבל הוא היה אוהב לכסף, והאברהם אבינו לא היה אכפת לו כסף. ברגע שראו את זה, הוא שלח אותו, והבעיה הגדולה, שהוא רוצה להצליח, לוט, פייננסית, הוא רוצה להצליח, אז איפה הוא הלך? למקום הכי מוצלח, מצא את עצמו בסדום, ואז בסוף מה קרה? איבד חלק מהידוע שהוא הצליח להציל שתי בנות, אבל היו עוד שתיים שלא הציל, וגם אשתו מתה כשהם יצאו. הוא איבד הרבה דברים מעל ההחלטה הזאת החמורה, בגלל שהוא בחר, ובדרך אגב, אני אגיד פה איזה יסוד מאוד חשוב, כל החלטה שאדם עושה בחייו, ישקול אם הוא עושה את הדבר הנכון, או הדבר שבא לו לעשות. ויש לפעמים הבדל די גדול בין שתי הדברים האלו. קודם כל התחיל לחשוב על, על השאלה הזאת. מה בא לי לעשות ומה נכון לעשות. ברגע שהוא מתחיל לחשוב, זה יכול להיות במיקרו, במיקרו, במקרו, להתחיל לחשוב על דברים כאלו. יראה שבאמת, כל שהוא מתיישר, כל שיש לו יותר ברכה בחיים, בטווח הארוך. כל שאדם מתעקם, יכול להיות שהרי ידוע, השטן משלם מזומנים. אני, לצערי הרב, אני יכול להגיד לכם שכמעט כל שבוע, שבועיים, אני מכיר פה אנשים קצת יותר מבוגרים, שבהם מספרים את הסיפור שלהם, כאילו, הוא אומר, שמע, אני פעם, ואני פעם, ואני כבר התרגלתי כל כך לסיפורים הזה, שפעם הוא היה ככה, חלקם לא טוב להם בגלל המצב עם הילדים. חלקם לא טוב להם בגלל שהם היו פעם פה והיום הם פה. חלקם, אתה רואה אנשים, הרבה אנשים מתוסכלים בגיל יותר מבוגר, מדברים איתי, אני צעיר, אבל לפעמים אנשים מדברים איתי שיחות נפש, יותר מבוגרים, הם מאוד מתוסכלים, ואתה רואה, הקדוש ברוך הוא לא... הוא לא רוצה שיהיה להם רע, אבל גם מסכת יומא אומרת, שמי שרוצה ללכת בדרך הלא נכונה, אז פותחים לו, נותנים לו ללכת. השטן ישלם לו מזומנים, כך. עד שמה, ינקה לו את הכל, ואז מפילים אותו. אם הקדוש ברוך הוא אוהב אותו, הוא יצליח לקום משם. אבל חבל להגיע למצבים האלו. אנחנו ברוך השם יהודים מאמינים, בני מאמינים. יודעים, פסוק מפורש, אמר אותו דוד המלך עליו השלום, השם לא ימנע טוב, להולכים בתמים. מי שהולך בתימות עם הקדוש ברוך הוא, תמיד הקדוש ברוך הוא ישלם לו. לך לך. תעמוד בניסיון, בסוף זה יהיה לטובתך. רצית בית, רצית שמחה, רצית שלום בית, רצית פרנסה. הכל, כשאתה הולך בדרך הזאת, הקדוש ברוך הוא נותן את זה. כל דבר בתחנה מתי שצריך להגיע. אין קיצורי דרך עם הקדוש ברוך הוא. אז לסיכום הדברים, אז המרפל נמרוד בא בעצם, ועכשיו הוא רוצה לחזור לגדולה שלו שוב. מה הוא צריך לעשות בשביל לעשות את זה? להכניע את אברהם אבינו. צריך להכניע אותו. אבל מה? אבל יש פה בעיה. אברהם אבינו אי אפשר להכניע אותו. אברהם אבינו, כשהוא היה יוצא למלחמות, הוא היה זורק אפר, זה הפך להיות חיצים. אבל הכתוב של לוט, היה נראה בול כמו אברהם אבינו, האחיין שלו. אז בעצם הוא עלה, היה מלחמה בין ארבעה מלכים נגד החמישה, ארבעה ניצחו את החמישה, מלחמה ראשונה בהיסטוריה, המרפל היה בצד של ארבעה, דבר ראשון שהוא עשה, שהוא ניצח את סדום, זה חטף את לוט. ואמר להם, הנה, יש לי את אברהם. אמר לו את אברהם, תגיד כן, כן, כמו ש... תגיד משהו, מה להגיד? שישתחווה. אמרו, תשתחווה אליי. ובא עוג, מלך הבשן, הפליט, אמר לאברהם אבינו, שמע, הם עושים בלגן, הם באים בשם שלך, אומרים שאתה משתחווה. עכשיו, מה היה כוונתו? הוא רוצה להתחתן עם האישה הכי יפה. הוא רוצה שאברהם אבינו יצא למלחמה, שיהרגו אותו, ואז הוא ייקח את שרה ממנו. אבל הוא קיבל שכר על זה, זה פלא שהוא קיבל שכר לחיות בזה שהוא אמר לאברהם אבינו, אברהם אבינו יצא למלחמה. עכשיו אומר, עכשיו מדבר עם החבורה שלו, היה לו מאות אנשים איתו, אלפי אנשים. אמר להם, אנחנו יוצאים למלחמה, הולכים לנצח. מלחמה בדיוק אחרי המלחמה הראשונה בהיסטוריה, שארבעה מלכים עשו בדיחה מחמישה מלכים, כולם פחדו. אז מה אברהם אבינו עשה? אמר, מי שמפחד לא רוצה אותו איתי. לא רוצה חיילים פחדנים. מי שרוצה ללחם, יבוא ילחם. מי שמפחד, יישאר פה. נמצא, יצא רק עם אליעזר. הוא ועוד אחד. שתיים, כן, הלכו מלחמה, משקיעת החמה עד החצות לילה, כתוב ש...
פשוטו כמשמעו, זה סיפור מפורסם עם, שהוא בא לשם והוא זרק את את האפר והפכו להיות חיצים, הוא מורג כמויות, כמויות. הוא מחר, כתיבה מלאה בחול כזה למישהו, לא? זה סיפור בגמרא, כן, נכון, זה סיפור מפורסם בגמרא, שמסרו, ניסו למכור את זה, כן. ואז אליהו הנביא בא. נחום איש גמזו, סיפור עם נחום איש גמזו, הרבה שנים אחר מכן, שהוא היה צריך להביא יהלומים למלכות, לאימפריה הרומאית, ועשו לו איזה לינץ', החליפו לו את כל היהלומים לאפר. אז כשהוא הגיע למלכות, פתחו את האוצר, ראו שזה הכל האפר. אז באו אליהו הנביא להציל אותו, הוא אמר, זה לאפר של אברהם אבינו, שהיה מנצח את המלחמות שלו. תזרקו את זה, זה יהפוך להיות חיצים. אז אותו ערבי, שעשה לו לינץ', שגנב לו, הוא ראה את זה, הוא אמר, אני אעשה את זה שוב פעם. הוא אמר, עכשיו הוא לקח את אותו אפר שהוא לקח, שם את זה בתוך הזה, אמר להם, אני מוכר לכם אפר של אברהם אבינו. הם זרקו את זה, בסוף ראו שזה כלום, הרגו אותו, את אותו ערבי. ככה גם מספרת. בקיצור, אז אברהם אבינו בא ונלחם ומנצח את המופל, ושוב פעם שולט על כל המערכת. אז רואים ברוך השם באמת הרבה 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 חיזוקים מהסיפור של אברהם אבינו, מהסיפור ההתגברויות של הניסיונות שהוא עבר. וצריך לדעת דבר אחד, אברהם אבינו נולד בשנת 1948. כן. לבריאת העולם, מוכר השנה הזאת, 1948, נכון? הזכות שלנו עם ישראל, בעזרת השם, האבות הקדושים, אברהם אבינו, בזכותו, בזכות יצחק וכל האבות הקדושים, בזכות רחל אמנו, הקדוש ברוך הוא הולך להחזיר לנו את הארץ לגמרי, בלי שותפים, בלי הזה שלנו, בעזרת השם, גאולה בקרוב, בחסד ובחיים, חני רצון, נאמר אמן. חיים תהיו.